טובים, אנחנו בשידור מיוחד של ארגון בעזרת השם שארגן חלוקת חירום לנפגעי קורונה, משפחות שממש נפגעו מהמחלה שלא יכולים לדאוג לעצמם. ארגון בעזרת השם בראשותם של הרב ירון ראובן והרב אפרים כחלון ארגנו חלוקה גם פה בנתניה וגם בכל הרבה ערים בארץ וגם בעולם, בזכותה של התורמים הנכבדים מאז בעולם שממש עזרו, תרמו לארגון הזה. אני רק רוצה להגיד שזכות של המצווה הזאת היא מצווה מאוד גדולה. כתוב צדקה תציל ממוות, וכל אלה שתרמו לחלוקה הזאת מובטח להם שבעזרת השם הם כתבו וחתמו מספר של צדיקים. עכשיו אנחנו נראה לכם רק מקצת מחלק מהדברים שהארגון הזה תרם. בהזדמנות זאת אני רוצה לברך את הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, על היוזמה שנקטו, זאת לא הפעם הראשונה, גם הייתה חלוקה לפני שבועות, מוצרי חלב, חלוקה לפני פסח, כן? וברוך השם, ממשיכים, מפיצים גם תורה וגם חסד. ועוד מילה אחת על הארגון הזה. היינו יכולים לקחת כמה מוצרים ככה בסיסיים ולעשות, לצאת לחובה. אבל קיבלנו הוראה מהם לקנות רק מוצרים משובחים. וזה מראים שהם דבקים בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך כשהוא רוצה נתינה, הוא עושה נתינה שלמה, בעין יפה, ככה גם הם נותנים בשמחה, בטוב לבב. ובאמת אני רוצה להגיד לכם, במיוחד אני פונה עכשיו לתורמים, במיוחד בארצות הברית ששם זה התורמים העיקריים. תדעו לכם, אתם עשיתם את עסקת חייכם. וממש כך, כתוב צדקה תציל ממוות. ויותר מזה אני אגיד לכם, אתם תרמתם בלי לדעת מי. ותדעו לכם שיש כמה דרגות של צדקה. הצדקה הכי גדולה זה צדקה שהנותן לא יודע למי הוא נותן, והמקבל לא יודע ממי הוא מקבל. כתוב, רבי אליעזר הגדול אומר, יגור אותי על הפסוק, יגור אותי מאה והחמה, משה רבנו אומר, יגור אותי מאה והחמה. משה רבנו אומר, אני מפחד מהמלאכים שנקראים אב וחמה. אומר רבי אליעזר הגדול, מי שנותן צדקה בסתר, אתם לא תאמינו, יותר גדול ממשה רבנו. כי מה? משה רבנו מפחד מהגור והחמה. אבל כתוב, מתן בסתר חפה אף. אדם שנותן בסתר, נתתם כסף, אתם יודעים מי מקבל? לא. גם האלה שמקבלים לא יודעים מי נותנים. זה הדרגה הכי קבועה של צדקה, אשריכם. אני מקנא בכם שאתם ממש רציתם בדברים האלה. לנו השתצחו ברוך השם לבוא לעשות, להיות הידיים ארוכות, לנו וכל האלה שנמצאים בכל המקומות שבעולם, להיות הידיים ארוכות של הרב ירון, של הרב אפרים. לא ניתן לברך אתכם שבעזרת השם תזכו להיות תמיד מן הנותנים. ואין לי ספק שבעזרת השם זכות התרומה הזאת, אתם תכתבו את החדוש של צדיקים. מדוע? כי כתוב בספרים הקדושים, כאשר אדם נותן צדקה, הוא בורא לו מלאך, ואם חלילה הוא חולה או בנו חולה, המלאך הזה ממליץ עליו. לכם, בעזרת השם, בזכות הצדקה שאתם נתתם, גם התורמים האלה, וגם התורמים שנתנו לשבועות, וגם התורמים שנתנו לפסח, אין לי ספק שבעזרת השם, אם הם חולים חלילה, הם יתרפאו. ואם לא חלו, הם גם לא יאכלו. וכולם יחתמו לחיים אותם לשלום. מילה אחרונה לרב אפרים, לרב ירון, אשריכם, אשר חלקכם, שאתם גם מחברים, גם תורה, במשך 24 שעות, וגם חסד. זה בדיוק כמו שהגמרא אומרת, שאמר רבי אלעזר, הרוצה לנצל מהחבלה של גיהנום, יעסוק בתורה וגמילות חסדים. אשריכם שאתם עושים את זה. אני מאחל לכולם שבעזרת השם, שנזכה בעזרת השם, שיענו חג שמח, ורפואה שלמה לחולים, וכן לרצון העולמים. עכשיו נעבור בעזרת השם, חלוקה של חלק מהמוצרים כדי שהתורמים יראו בעיניים שלהם שמה שהם תרמו זה הולך למוצרים, ותשימו לב לאיכות של המוצרים, לא דברים כאלה, בחרנו להם דברים של ממש מכובדים שיוכלו בעזרת השם. אפילו מוצר לתינוק, באנו ביררנו שם, אם יש איזה משפחה שיש לה ילדים, קנינו להם את המטרנה, ביררנו איזה סוג של מטרנה הם רוצים. רוצים להראות שפה המטרה היא לתת ולתת בשמחה, לא כדי לצאת בחובה. באמת אם אני בטוח שמי שיראה את הדברים האלה יתחזק וגם כן ייתן עוד יד. תדעו לכם, פה יש חלוקה רק ל-40 משפחות, אבל היו הרבה יותר ביקושים. אבל אין, יש גם כן בארץ ובעולם, כן, הרבה, אבל אין הקומץ לשבע את הארי. מי שרוצה להיכנס לדף של הרב ירון, תראו שם יש ממש שידור, קורע את הלב. הוא ממש מדבר בלב שבור שם. הוא אומר שהלב שלו נקרע, כי יש הרבה אנשים שמבקשים ממנו והוא לא יכול לתת, והוא יש ללב של נתינה, הוא לא יכול לעמוד בזה.
אז באמת מי שיכול לחזק, עדיין יש לתת את זה. הנה, אנחנו נמצאים באלול, צדקה תעשה תציל ממוות. כתוב שמה, הוא צדקה, הוא תשובה, צדקה, ותפילה מעביד לתורה גזרה, בן אדם רוצה להינצל, ייתן. יכול לתת את זה גם מכספי מעשר. העיקר לחזק מורי אבותיו, ותדעו לכם שזה הצדקה, כמו שאמרתי, בדקה הכי גבוהה. עכשיו נעבור להראות לכם את חלק מהמוצרים שקנינו למשפחות האלה. כל טוב וצהריים טובים. הנה, שוקולטה של רבי לוי, מתנה אמרנו של חלבי, קפה, פפריקה, אתם רואים? כל פה זה לא תמונות. מארז של צ'יפס, חטיפים, ביצים, עוד ביצים, שווית. אנחנו נעבור לחדר אחר, כי פשוט מרוב הריבוש של המוצרים, חילקנו את זה בכמה חומוס, בכמה חדרים. נעבור לעוד חדר. הנה, יש פה את השתייה. תראו מה קנו, יכולנו לקנות טמפו, אתה יודע, את הצבעוני. כן? הצבעוני הזה ככה, מה שנקרא, פשוט. לא. מכרנו דווקא את הספרינג, דווקא. משובח. כי לראות בזה בעזרת השם, שנותנים בעין יפה. הנה, טונה, הסוג הכי טוב שיש. יין, מיץ ענבים. מיץ ענבים, בבקשה. לא מהפשוט, יש גם הרבה יותר פשוט. דווקא מהטובים. שמן. שוקולד. ממרחים, שימו לב רבותיי. את הסוגים הכי טובים, יש הרבה, יש אולי בחצי מחירה היינו יכולים להשיג, לא. ממש לעשות חנוכה שבה אין יפה. נעבור לעוד חדר אחד, שלראות ברוך השם בפורת יוסף, על השפע הזה, שנית בחלוקה הזאת. תדעו לכם, אנחנו גם מעוררים גם שבע בשמיים, כשהקדוש ברוך הוא רואה שהבני אדם נותנים שפע, הוא גם כן מעוריד שפע. הנה בבקשה, עוד חדר, עוד חנוכה, עוד. מוצרים, פסטות, למיניהם, עוד ביצים, תראו, סוכר, מלפפונים, כל מיני חזק, זיתים, מלח, ממש מאוד, כל משפחה זה מסדר אותה. הנה עוד שעועית, קרומפלקס רבותיי, מי חושב על קרומפלקס? ועוד יותר, גם פינקנו אותם בתה. הם בטח רגילים מהתה הרגיל, לא, יש כל מיני וסוצקי בטעם עשיר. עוד שועית, ועוד שועית, ועוד חומוס, ואורז, בבקשה רבותיי. הנה, אלה המוצרים שבעזרת השם, ועוד בעזרת השם בלי נדר, אנחנו גם כן נצרף לזה, גם כן אוף, פשוט לא קנינו את זה עכשיו, כי אנחנו רוצים שזה יהיה טרי. בלי נדר ככה וכל זה, בעזרת הארגון הנפלא, אנחנו רק הידיים שלו. ארגון בעזרת השם, ארגון שפועל בארץ ובעולם, ובעזרתכם אתם התורמים, אמרו את העניין. אנחנו רוצים להגיד לכם, שתהיו שמחים במצווה שלכם. עשיתם את עסקת חייכם, תראו איזה מוצרים אתם מסמכים, רק בנתניה, 40 משפחות. וזה יש המון המון כאלה, והרבה ערים בארץ, בירושלים, בערים אחרים, וגם כן בארצות הברית. אני פונה אליכם, באמת מי שלא נתן, מי שנתן יכול לתת שייתן עוד, תסמכו את הרב ירון, את הרב אפרים. מה שתכנסו, תראו איך הוא מדבר שם, הרב ירון, בשברון לב, כואב להם, גם לו וגם הרב אפרים. יש הרבה שפונים ואין להם מספיק כסף לתת. אמר, שתחזקו אותם, תסמכו אותם, תסמכו אותם, אשר יסמך אתכם. הם לא לוקחים שום דבר לעצמם, הכל הם רוצים לתת את זה לאחרים. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר, גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.